תוך כדי שאני שם נעליים, אני רוצה לדבר לחבר הזה. שעוד שנייה אתם יוצאים איתו, ואז פתאום הוא דופק לכם. תקשיב אחי, אני לא יכול לצאת. קרה משהו, אני לא יכול לצאת. מה קרה ב5 דקות האחרונות? אתה צריך לפצות על זה. הולכת לצאת אפליקציה שהולכת להראות לכם תורים בזמן אמת. כן, אתם לא עומדים לחכות בחוץ, אתם הולכים לדעת מה התור לפני שאתם יוצאים מהבית. ומה שיותר מטורף, שפופולריות, אתם גם הולכים לראות בזמן אמת. זה הסוף לכל ה5 כוכבים שאתם רואים בגוגל, ובסוף מגלים שזה לפני איזה כמה שנים, ואז אתם מגיעים למקום ומתבאסים. יש שם עוד פיצ'רים שאתם פשוט חייבים לראות את זה לבד כבר. עוד שבוע יוצאת, שימו פה עוקב ותגלו בדיוק איזה יום יוצאת. ומה אתם מאחלים לחבר הזה שאוהב לעשות לכם את תקשיב אחי.